עברה עליי שנה לא פשוטה, כמו על כולנו. אני פה מאזור עוטף עזה, אז הייתי מפונה ביחד עם המשפחה שלי, וחיפשתי דרך להבין מחדש מי אני ומה אני רוצה. וממש במזל שמעתי על התוכנית באדמה. רציתי לבוא לקורס כדי לחזור לגוף שלי, כי הרגשתי מאוד מנוכרת ממנו, וכדי להיות באינטראקציה איתו, וגם כדי לאבד דברים רגשיים. אז בקורס כאן באדמה, בעצם אני חושבת שזאת פעם ראשונה מאז ה7 לאוקטובר, שהעזתי רגע לבדוק איך התכנים האלה של המציאות הזאת מעובדים בגוף. לאט לאט כאילו התחלתי למתוח את הקשר הזה בין באמת אובדן לדמיון, איך דברים שאיבדנו מאלצים אותנו ודורשים מאיתנו בעצם לפתח את חוש הדמיון, שהוא חוש של יצירה ושל בנייה. זה יצר בעיניי איזו תנועה חיונית. אם יש משהו באובדן שהוא כוח שמושך למטה, אז איך האובדן הוא גם כוח מניע. בתקופה כזאת של החיים שלנו, מציאת האיזון והכוח בתוך הגוף ועם הגוף, גם באקרובלנס ביחד, שעושים את העבודה הזאת בזוגות, אז יש בה משהו מן הריפוי, מציאת האיזון הפנימי, המשותף, הדיוק והקיול, בין אם זה בזריקה של ג'אגלינג, בין אם זה בגלגול, איך אנחנו מסתובבים ומה אנחנו עושים עם הגוף. ויש בזה קסם, דרך הגוף אנחנו מוצאים את עצמנו. סדרות כאילו מרגישה כמו איזה נקודת מגוז של אותם מתחים שאנחנו חווים בכל הארץ, אבל פשוט במתח יותר גבוה, כאילו זה יותר מורגש. אני מודה שבהתחלה גם זה היה לי מלחיץ, כי זה באמת היה עוד תקופה של הזקות, ה-15 שניות האלה, זה ישב לי בראש, כאילו יש לי 15 שניות להגיע לממד נגיד לצורך העניין, ולא דקה וחצי, שבתל אביב זה כזה. אז כן, זה התחיל, היה לי איזה חשש. המרחב הזה מ7 לאוקטובר הוא מרחב שמתעסק המון בתוך השפה הזאת ובתוך התנאים שמה שקרה פה עורר, ומה שקרה פה זה ההבנה שא' אנחנו במרחב הישרדותי. צריך להילחם על החיים שלך, זה לא מובן שאתה יכול לחיות את החיים שלך. כלומר, יש פה את האספקט הזה, והוא עוטף אותנו, אי אפשר לברוח מזה. אפשר להדחיק את זה, אבל אי אפשר לברוח מזה. ברגע שאני פה כל שבוע, ברגע שאני לא רק קוראת על זה כתבות בעיתון, או באה לפה לסופר לקנות והולכת, ואני באמת מסתובבת, באמת, אני חושבת שאולי המילה הנכונה היא שהייה, או שהות, וזה תמיד אחר, ואתה מגלה הרבה יותר עומקים, ונוצר משהו אישי בחוויה. כשהרעיון הוא גם להבין בעצם איך אנחנו יכולים ליצור בהשראת מקום, מתוך מקום, איך סדרות, המרחב הציבורי של האופי של האנשים, יכולים לעבוד בעצם השראה ליצירה. גם עם כל המורכבות של המלחמה והרגישות של הדבר הזה, איך בכל זאת אנחנו יכולים גם ללמוד מזה וגם להשתמש בזה כחומרים ליצירה. הקורס הזה היה בעצם הזדמנות ראשונה גם בשבילי לבדוק באופן קצת יותר ישיר מה נשאר אצלנו ואיך אפשר ליצור מתוך המקום הזה. התהליך הנפשי שעברתי פה היה תהליך של חיפוש גם של הרצון שלי וגם של הגבולות שלי בתוך בעצם מציאות שהיא כל כך מורכבת. אני זוכרת את הרגעים הראשונים שהגעתי לכאן, וזה היה לי, הרגשתי שאני מגיעה לעולם מקביל, וזה לא מקום שהזכיר לי אף מקום שאני מכירה. זה תמיד מקום שנעים להגיע אליו, חם וביתי וכזה, כל מי שכאן זה אנשים שמגיעים לכאן מאוד עם הלב, כאילו בשביל באמת לחוות משהו, ולא רק בשביל כאילו להתקדם באיזה תחום. נראה לי עם ההבנה הזאת יש הרבה אושר. הגוף מגיע לכל מיני מרחבים שהוא בוחן גבולות, יוצא מהגבולות שלו, וככה גדלים ולומדים. זה פשוט היה מתנה. כל שיעור פה, כל יום פה היה ממש חוויה של התבוננות לתוך עצמי ומפגש עם אנשים מיוחדים שמחפשים את אותו הדבר שאני מחפשת. זה גרם לי דווקא להבין שהמשיכה שלי היא לא בדיוק לפיזיות נטו, אלא באמת השילוב בין הדמיון לאינטלקטואל, לתקשורת, לפיזי, וזה משהו שנראה לי באמת ייחודי לאדמה ולא ראיתי את זה בעוד מקומות.